בית הספר המדגים למקצועות הרכב הוקם במימון ותמיכה אדירה של משרד החינוך, תורמים, רשת עמית ועיריית פתח תקווה. בית הספר מתאים את עצמו לקצב התפתחות הטכנולוגיה בענף הרכב. הלמידה מתבצעת בלימוד חווייתי והתנסותי בסביבת למידה מעוררת השראה. תחום תחזוקת המוסכים ומרכזי השירות בעולם עולה למדרגה גבוהה ביותר. מרכזי השירות נותנים אווירה נקייה וסטרילית, כנהוגה בעולם ובאירופה, גם כאן בישראל. הטכנולוגיה מרשימה ומזמינה אי-מוביליטי, סמארט מוביליטי, מכוניות היברידיות וחשמליות. בית הספר והמכללה הטכנולוגית בעמית פתח תקווה, פורצי דרך עם נראות ויזמות וחדשנות לתפארת מדינת ישראל. העצמה טכנולוגית היא למעשה שותפות של 14 יבואניות הרכב, איגוד יבואני הרכב וקרן ביחד, שותפות שלמעשה מקדמת את החינוך הטכנולוגי בענף הרכב. בחרנו לתמוך בפעילות של מכללת עמית פתח תקווה מתוך הבנה שהמכללה משקיעה גם באמצעי הלימוד, גם בתשתית ההוראה וגם בשיטות הכי רלוונטיות לעולם הרכב. ללא ספק המכללה נמצאת בחזית הטכנולוגיה ומשקיעה מאוד כדי להתקן את התוכנית. כמפקד בצה"ל וכקצין ששירת ביחידות מובחרות, אני יכול להגיד שאנחנו זקוקים למאבחני רכב מקצוענים עם ערכים ובעלי מוסריות ברמה גבוהה כדי להציד את הצבא קדימה למקום בו הוא שואף להיות. בזכות המרכז והכלים שהוא נתן לי, הגעתי בפור משאר החיילים שהתגייסו לצבא. הידע המקצועי אפשר לי באמת להצליח.